ללבוש את המכנסיים. אני יודעת, טליה נאנחת, זה היה מפגר מצידי, אבל לא יכולתי להתאפק. טוב, הם עושים לך אחלה תחת, אומרת רוני, ובזה מסכמת את העניין ועוברת הלאה. אז איך הכיתה שלך, יש מישהו מעניין? ועכשיו בא הפירוט על מקום הישיבה הלא נכון וכן הלאה וכן הלאה. תפסיקי להתבכיין, פוקדת רוני, ומועכת את הפילטר על הספסל. עכשיו אנחנו עולות לכיתה שלך ומארגנות לך מקום טוב. כזה שאת יכולה לראות את כולם ואף אחד לא יראה אותך. עכשיו בטוח אין אף אחד שם, ויש עוד איזה 7 דקות לצלצול. ואכן היא צודקת, הכיתה ריקה, ורוני עורכת בדיקת זוויות מדוקדקת ומזיזה שולחנות. את לא נורמלית, צועקת טליה מפתח הכיתה, שם היא עומדת למשמר, אבל לא יכולה שלא להריץ את האומץ של חברתה, מודעת היטב לעובדה שבלעדיה הייתה מבלה את כל השנה בתלונות מן השורה השנייה. וכשהפעמון מצלצל, התיק שלה כבר זרוק על השולחן האחרון בפינה, שממנו יש תצפית מושלמת לא רק על הכיתה כולה, אלא גם החוצה מהחלון הגדול שלשמאלה. אם יהיה לך משעמם. כשהתלמידים מתחילים לזרום בחזרה לכיתה, רוני עומדת לרגע בפתח להריץ את מעשה ידיה, וטליה עומדת לידה וחיוך של הכרת תודה על שפתותיה. ואז רוני רוחנת קדימה ונושקת לנשיקה קלה שבקלות על שפתיה ואומרת, אל תדאגי, יהיה בסדר. טליה מסתובבת בהקלה לחזור למקומה החדש, וזה הרגע שבו היא רואה מכל זוגות העיניים שצפו בנשיקה בתדהמה ובחלחלה ובזדון טהור, זוג עיניים כחול אחד, מתחת לגבה מורמת, מסתכלת עליה במבט משועשע שאומר, אני יודע למה את מסוגלת, יותר ממך אני יודע. ואת פשר החולשה בברכיים שמלווה אותה בדרך למקומה אין צורך לבאר, והיא לא צריכה אף אחד שיגיד לה שהיא נפלה. כמה עמוק נפלה, את זה היא עוד לא יודעת. יש ספרים שמתענגים על שפה. זה לא ספר שמתענג השפה, זה ספר שהשפה משרתת את הדמויות. ולכן השפה גם בוטה בחלק מהספר, כי היא של הדמויות או שהיא צריכה לתאר סיטואציות מאוד קשות. ובכוונה במקומות האלה לא הייתי פיוטית, כי רציתי לתאר דברים בצורה כנה ומדויקת, ושוב לא לשים איזה מעטה של, את יודעת, פרחוני ועדין על הדברים. זה היה לי חשוב מכיוון שהרבה כתיבה שאני מוצאת על נשים, וגם של נשים, היא הרבה פעמים קצת עדינה ויפה מדי. יש לי חיבה עזה למבנה של הרומן הפיקרסקי והרומן של המאה ה-19. ברומנים הקלאסיים האלה תמיד יש איזשהו סיבוך שמגיע להתרה בסוף. והסיבוך שלי היה בנוי על שתי דמויות של נערות. ושתי הנערות האלה מפתחות מערכות יחסים מאוד מאוד שונות עם הגוף שלהן. הן משתמשות בו בעולם בצורה מאוד שונה, וגם העולם מגיב אל הגוף שלהן בצורה מאוד שונה. ורציתי לראות את הדיכוטומיה הזאת, מכיוון שהאלמנט הגופני בגיל ההתבגרות הנשי הוא משהו שאין לנערות שליטה עליו. את לא יכולה לקבוע איזה מידה החזה שלך יגדל. את לא יכולה לקבוע כמה תגבהי. זאת אומרת, כל האלמנטים האלה של הפיזיות נלקחים ממך, ואחרי גיל ההתבגרות את תהיי מה שתהיי. זאת אומרת, איך שאת תראי, זה כבר איך שתראי בבגרותך רוב חייך. אז הפאזה הזו שבה העולם מגיב לשינויים הפיזיים שאת עוברת כאישה בדרך, אני חושבת שהתגובות האלה של העולם הן קריטיות בבניית הזהות. לא רק המינית, גם הרגשית וגם הנשית שלך בתור אישה בוגרת. ושוב, הבחורות אחת באמת, אחת מהנערות האלה היא באמת מאוד מינית, והמיניות שלה מאוד מוחצנת והיא מאוד מתעסקת עם המיניות שלה. וזה מוקרן החוצה. ושוב, יש פה איזו שאלה שוב של, את יודעת, ביצה ותרנגול, זאת אומרת, האם היא מקבלת פידבק מהגברים בעיקר, אבל מסביבתה, שהיא מקרינה איזו מיניות והיא מגיבה לזה, או שזה מהמיניות הפנימית שלה שמוקרנת החוצה, והעולם מגיב לזה. אני לא בטוחה שזה פתיר, השאלה הזאת, אבל היא שם.
כל האנרגיות שאנחנו משקיעות במראה שלנו, בחיצוניות שלנו, באיך שאנחנו מציגות את עצמנו לעולם, זה בא על דברים, על חשבון דברים אחרים. אני חושבת שנשים פשוט לא, זה לא עניין של מודעות, ושוב, אני אין פה עניין של ביקורת. גם אני מתעסקת קצת במראה שלי, ואיך שהעולם מתייחס אליי, ואני מאוד אוהבת את כל הגינונים והקישוטים הנשיים. אני לא מוכנה לוותר עליהם, אבל אני חושבת שצריך לבדוק. זאת אומרת, כדאי לבדוק איפה את עומדת ביחס לזה, כמה מערכה פנימית שלך תלויה בדברים החיצוניים האלה. אם היא נבנית על הדברים החיצוניים האלה, אז סביר להניח שתהיה תלויה בהם לאורך זמן. החיים שלי פשוט, ולא משנה מה אני עושה ביתרם, מבחינתי באופן אישי עם עצמי, הם נטולי משמעות אם אני לא כותבת. יום שאני לא כותבת זה יום מבוזבז, לא משנה מה עשיתי עם אותו יום. זה צורך, זה צורך ממש כמעט כפייתי, שאין לו שום קשר למציאות החיצונית. זה לא תלוי מחירות ספרים. באיזשהו שלב, כי לקח המון זמן עד שהספר יצא לאור, באיזשהו שלב, בתוך כל התסכול הזה, הייתי צריכה לעצור ולשאול את עצמי שאלה, והשאלה הייתה כזאת, אם את יודעת שמי, מה שלא תכתבי מהיום והלאה, אף אחד אף פעם לא יקרא את זה. האם תמשיכי לכתוב? והתשובה היא כן, אני אמשיך. אז בגלל זה אני כותבת, כי אין לי ברירה אלא לכתוב. זה לא משהו שהוא, שוב, את יודעת, זה לא בשליטתי בעצם. כמו שהדמויות בספרים מתחילות בשליטתך ואז הולכות ותופסות חיים משלהם. אז הכתיבה זה איזשהו כוח חיים משלהם.